אוקיי, אנחנו עושים סרטון על דברים שאנחנו עושים עכשיו כמבוגרים, והיינו עושים אותם כילדים, וזה היה מתקבל על הדעת, אבל עכשיו זה די דפוק שאנחנו עושים את זה. תזכר איפה אנחנו יושבים. בפאקינג קרו שלה, יא. אוקיי. טלפונים לכיסים? בטח. עכשיו. טוב. מוכנים? בטח. אתה מחזיק את הטלפון? מחזיק. נתחיל סובב? נשים אותו פה? לא, מה יראו את העץ? יאללה, בוא נתחיל, יאללה. מחזיק גם פה. לא, אי אפשר. לא, יאללה. תחזיק פה, שלא תעוף לי. אני בסדר, יאללה. אני את האמת אלוף בלסובב קרוסות, אתה לא יודע עד כמה. תהיה אז תתחיל עם המהירות. בן זונה! מן! אני לא יכול יותר! אוקיי, אני בולם. רגע. יש שם מישהו, הלך לי המוח. הוא מסתכל עליי. בא לי ואין לי להקים. מושג כואב לי הראש. ביי. ביי. וואי, לא יכול אחי. יס.